הפסנתרנית אסטריד בלצן, דפיסטית של מוסיקה קלאסית. היא נולדה בשנת 56 בתל אביב, בוגרת האקדמיה הישראלית למוסיקה, ובוגרת החוג למוסיקולוגיה באוניברסיטת תל אביב. היא זכתה במלגת לימודים לתואר שני בג'וליארד, ניו יורק, וגם בעלת תואר דוקטור למוסיקה בהצטיינות יתרה, מטעם בית הספר למוסיקה במנהטן. החל מ-1990 היא מפיקה ומגישה את המופע קלאסיקה במימד אישי. ז'אנר ייחודי שהמציאה, ובו היא מציגה קונצרטים ומוסיפה מימד נוסף של הסברים על היוצרים והיצירות. ואחרי שהנחלנו לכם הרבה מן העבר, הייתי רוצה רגע להביא אתכם לישראל של היום. מאחוריה גם תוכניות טלוויזיה ורדיו רבות, וגם ספרים כמו מכתבים ממוצרט, היידן ובטהובן, מורה ותלמיד, והתקווה, מחקר אודות ההמנון הלאומי. אסטריד בלצן נשואה למלחין, משה זורמן, ויש להם שלושה ילדים, כולם עוסקים במוסיקה. אנחנו נפגשים בביתה בתל אביב. שלום אסטריד. שלום יואב. אז אני מבין שאין עוד אסטריד בעולם. אין עוד אסטריד, והשם הזה עושה לי הרבה צרות, כי כל אחד משבש אותו, ורוב הזמן משבשים אותו, ולא יעוזר לי כלום, אפילו שאני כבר תורחת לנקד בתוכניה ובפרסומות, ובכל מקום, כל המרגן, הוא חייב לנקד אסטריד, יהיה אסטרינה, אסטריד, אסטרטה, אסטורט, מה שאת רוצה, אבל זה לא יהיה אסטריד בלצן. מאיפה זה בא? כשאבא נתן לי את השם אסטריד, אני לא חושבת שהוא חשב... שתצא לו בת פסנתרנית. לי נדמה... שהוא היה מת שתצא לו בת רבנית. אבל... יצא לו מין אסטרית פסנתרנית כזאת, והאסטרית מאחוריה יש אסתר, סבתא שלי, שנרצחה בשואה. זה קשה לשאת שם כזה כילדה, לא? מתחיל מזה שכל שרה הייתה שרית, וכל חג היה חגית, וכל דור היה דורית, אז היה אסתר. וכל חווה הייתה חווית. בדיוק. אז לפני שנעשינו חווית, הוא אמר אסטרית. אבל בעצם יצא לו אסתרית, אז הוא שם שני שוואים באמצע מילה, רק בלשן יכול לחשוב על זה. שוונח לסגור את הפתח של האב, ואז שוונה, ואז יצא לו אסטרית. ומאז רכשתי מקצוע, יואב. להרצות על השם הזה. להרצות על השם הזה. וקודם כל, ההערה הראשונה, זה לא שם עברי. זה אסטריד, שהייתה מלכת בלגיה. אני ממש נראית, מלכת בלגיה. שוודית נוצצת, אסטריד. או אסטרוד ג'ילברטו, מה זה אסטריד בכלל? ואז לכל מורה הייתי צריכה לשכנע מחדש, שאסטריד זה שם עברי למאדרין, מנוקד עם שתי עברות, ויש שוונה, ושוונח, ואחד סוגר ואחד פותח. נו, אתה רואה? תגידי, אסטרית, את בעצם נכנסת לעולם המוזיקה בגיל צעיר, בגיל 7-8. מתי שילדה טובה מתחילה לנגן, אבל תראה, אז זה היה... כלומר, הייתי ילדה טובה צפון תל אביב, כן. ששלחו אותה ללמוד לנגן. נכון. כמו את כל הילדים. נכון. ואני ממש... למה? בעצם לא רציתי פסנתר. אני רציתי נבל. הייתי בטוחה שאם יהיה לי נבל, אני אראה כמו איזה מכשפה מחושפת. בלונדינית יפהפייה, אתה יודע, ציור של נבל בסיפורי ילדים, שערה מתבדר ברוח. אני לא רציתי פסנתר, אני רציתי נבל, ואז אמא שלי הלכה והתעניינה כמה עולה נבל, בשיא התמימות, ואמרו לה, גברת, זה 100,000 דולר, בת כמה הילדה? היא אמרה בת 8, אז אמרו לה, גברת, זה לא הולך ככה. קודם מנגנים פסנתר 10 שנים, שהאצבעות תהיינה חזקות, ורק אחר כך יכולה להשחיל את האצבעות על הנבל ולעשות ככה. ואם תשים לב, בכל פסנתר בפנים יש נבל שוכב. זה בעצם חלק מהרעיון של הכלי, שיהיה בפנים איזה מין מפל צלילים כזה. בקיצור, התחלתי עם הפסנתר ונתקעתי איתו ולא יצאתי ממנו. בעצם בצבא גילית שאפשר לעשות גם סטנדאפ. גויסת ושרתת כמי שמדריכה או מביאה לחיילים מוזיקה קלאסית, נכון? איך מביאים מוזיקה קלאסית לחיילים? צריך איכשהו לעניין אותם בזה. אני ככה הוצבתי בפני העובדה, תראי, גברת. זה נחשב לא רלוונטי. כן, כלומר, הרבה יותר קל להביא להקה צבאית, שתעשה כמה מערכונים וכמה להיטים, מאשר להביא מישהי שמביאה להם מוזיקה קלאסית. זה אז מה שאני חשבתי. איפה זה כן יהיה רלוונטי, מוזיקה קלאסית? אתה יודע שעל זה היה אז. קלרין! דירות! בת ים! פרסומות הגדולות ברדיו, אף אחד לא ידע מה זה. קלרין, דירות בת ים. כן, בת ים.
וברגע שאני הבאתי את זה, והם אמרו, קלרין דירות בת ים, ואני אמרתי, אבל זה בטהובן. לפני שהייתה לו דירה, הוא כבר רצה להפוך את העולם. ואז פרקתי את זה ואת זה, אמרתי, תשמעו, זה הקוד של מלחמת עולם שנייה. זה היה הקוד של בנות הברית. הקוד של בנות הברית נגד הגרמנים היה יצירה של מנחין גרמני. איך זה יכול להיות דבר כזה? זאת אומרת שיש אידיאולוגיה מאחורי מוזיקה, והאידיאולוגיה אומרת, 3 פעמים צליל, קצר לארוך. 3 פעמים יכול להיות ליברטה, אגליטה, פרטרניטה, כחול, אדום, לבן, צבעי החירות, צבעי מהפכה צרפתית. הנה, אני פה. זה גם ההתחלה של... תירניה. מוזיקה זה חלק מחיים. אתה מביא למישהו בטהובן, אתה לא מביא, אתה אומר, אתה לא מכיר את זה, אתה טמבל. אז את שרת מרסייז לחיילים? הכל עשיתי. כן? חוץ מלשטוף את הרצפה, עשיתי הכל, הכל. אני שרתי מרסייז, אני ניגנתי. מרש טורקי, ושאלתי אותם אם זה טורקי, והם אמרו שזה בכלל לא טורקי. זה לא טורקי? אז הפכנו את זה לטורקי. שהם יזמינו את ענת המהממת. ובזמן שהם כולם פינטזו על הרקדנית בטהובן, פתאום הם למדו את הרקדנית בטהובן, היא הפכה להיות רקדנית בטהובן ומוצרט, ואיכשהו הדבר הזה נהפך לרלוונטי. רגע, אני רוצה להבין, כל הדבר הזה עם הפסנתר, הכל אלתורים, נכון? את בעצם מספרת את חייך, ככה את מדברת גם עם הילדים? כלומר, בואו לאכול שניצל. כלומר, זה חלק מהעניין. אוכל. קדימה, אוכל. לא, אבל בוא נגיד ש... ככה אני מדברת עם עצמי, וזה הדבר הכי טוב במקצוע הזה. שאתה יכול לדברת עם עצמך בלי לדבר. עכשיו, התיאבון האקדמי שלך לא נגמר, את נוסעת לאמריקה. כן. הדוקטורט הוא ממנהטן סקול אוף מיוזיק, והייתה גם מלגה ללימודים נוספים בג'וליארד, ועשיתי עוד פסטיבלי קיץ. בער לי בנשמה שאני ארגיש שאני באמת מוזיקאית. את נכנסת למסלול אקדמי שמתייחס בכבוד גדול למוזיקה, למוזיקה קלאסית, ליצירות כן. האלה. והנה את, הפן השני שלך בעצם מנסה קצת להמיס את הרצינות הזאת. אני אמרתי לעצמי, אני לוקחת את השנים האלה, שעוד אין לי ילדים ואין לי משפחה, ואני רוצה להגיע לזה שאני אהיה מרוצה עם עצמי, קודם כל במדיה אחת. אני אדע אותה טוב. ואז להוסיף עוד מדיה, אני בטוחה שאני אוכל. כמה שמח דבוז'ק לגלות כי באמריקה כולם מהגרים. מה יהיה גורלה של שחרזאדה? אולי ראשה יוטז מחר. אי אפשר לדעת במזרח הפרוע. הסטריט, כן. לא פרגנו. לא. לא המבקרים ולא הקולגות. עד עצם היום הזה לא. איך את מסבירה את זה? ישראלים יודעים לפרגן? נעלבת מחוסר הפרגון, מביטויים כמו בלצנות? מאוד. מאוד. בכיתי לילות. בייחוד נעלבתי מזה שלא הייתה התייחסות לזה שאני לא ויתרתי לה על המקצועיות. שלאורך כל הדרך, עד עצם היום הזה, אני שומרת נגינה ברמה, אני עולה על הבמה, נגנת בעל פה, אני מכינה. אני כל הזמן לומדת עוד. כי זה האופי שלי. אני לא מבקשת בשביל זה כתר. אבל הרצון הזה לבקר היה קודם כל להפוך אותי לכלום. לסתם סטנדאפיסטית. איזה סטנדאפיסטית? סטנדאפיסטית בטהובן זה קשה להיות. צריך ללמוד בטהובן קודם. גם היה העלבון הזה שבכלל לא התייחסו, ובעצם אני הרגשתי שהם לא מבינים מה שאני מנסה לעשות. שהם באמת חושבים שאני מנסה לרדד ולהשטיח. בעוד שאני ניסיתי להעמיק על ידי זה שאני אתן עוד פן. אבל המחשף הרע לא ייתן לאקורד היפה הזה, דו מז'ור, על הצלילים הלבנים של הפסנתר, לחיות בעולם. הוא ירצה לצבוע את הדו מז'ור בקולות השחור.
ויעשה כל מה שהוא יכול כדי לשלוח ברבור שחור. שילחם בלבן. האדם עם הסביר יאמר, מי שרוצה לשמוע מוזיקה קלאסית, תתכבד וילך לו לקונצרט של הפילהרמונית. נשמע קונצרט. למה הוא צריך את כל העזרים האלה? אז למה הם לא באים, יואב? למה הם לא באים? היית בפילהרמונית לאחרונה? אתה רואה מה קורה? זה לא עובד. זה לא עובד במאה ה-21 לבוא עם האף למעלה ולהגיד לך שמוצרט כתב בצורת סונטה עם קדנציה פלגלית והוא עושה מהלך מדהים כרומטי שהוא הופך את הסי במול מז'ור ללה דיאז מינור ועובר דרך טרצה פיקרדית וסיום מדומה ורק אז הוא מגיע לרפריזה אבל הפוך בקונטרפונט מקביל ממה שהוא הגיע. תגיד לי, זה חוכמה גדולה לדבר כך שאף אחד לא יבין שום דבר? מה אנחנו מנסים להוכיח? שרק אנחנו יודעים? לא מוזיקולוגים הכתיבו את המוזיקה. בני אדם הכתיבו אותה. חברה הכתיבו אותה. יש לכם כעס. בטח. של הקהילה הזאת, של המוזיקולוגים. זה לא המוזיקולוגים, זה העיוורון התרבותי הכללי, שאומר, חייבים לי. מה זאת אומרת? שהמדינה תסבסד. אני לא מוכר מספיק ספרים, שהמדינה תעזור לי. למה אתה לא מוכר? כי אתה כל כך טוב. מה זה המסכנות המקצועית הזאת? למה אנחנו פונים דבר ראשון שיסבסדו, שיעזרו שזה? תוכיח שזה טוב. אם זה טוב, יבואו. הם לא באים לקונצרט כי ריק שם על הקיר. כי השיממון מסתובב בקירות. את יכולה לומר היום שהקונצרטים שלך והעבודה שלך בעצם מקרבת את האנשים גם אל אולמות הקונצרטים? אני חושבת שאני פותחת להם את השער, אבל אני גם... אני גם בניתי ז'אנר משלי, שבו אני מסרבת, אבל פשוט מסרבת, להיות נגן אוטומטי של תווים. אני מתעקשת על זכותי כפרשנית לנגן ולחשוב ולדבר ולהפסיק ולהתחיל, ובסוף אני אתן את היצירה בשלמותה. אבל אני רוצה להחזיר את המוזיקה להיות חלק מהחיים. ולא חלק מהאיקון המוזיאלי של קלאסיקה ואל תיגעו בי. רץ, רץ, רץ בכל העיר, רץ בוהה, כבר לא כל כך צעיר, אז למה זה נדמה שאין אפילו שביל, ולמה במקרה אין יד אשר טובים וכך מסתובבים בתוך ביצה גדולה, אין כוח להתחיל שום מן ההתחלה. אתם הכרתם כשאת היית בת 10, הוא בן 15. הייתה אז תקופה שהמשפחות של ילדים מנגנים ניסו לחבר ביניהן, כדי שלא ירגישו בודדים בתוך המערכה הזאת של לנגן לבד פסנתר או כינור או משהו כזה. המשפחות יצרו מפגשים משותפים, ואז איכשהו נוצר מצב שאני מגיע כבר בתור בחורצ'יק יותר מבוגר, והסרית הילדה קטנה מסתכלת בעיניים מעריצות, היא רק התחילה לנגן. אני בעצם התעניינתי באחותה הגדולה יותר. זה היה הסיפור. רק אחר כך התחלתי לחשוב שאולי הקטנה הזאת היא שווה משהו. והקטנה הזאת הסתכלה עליו ובעיניים מעריצות? חשבתי, מה זה? מוצרט מול עיניי. מה את אומרת? כן, הוא היה כזה מוכשר, והוא יכול היה לנגן כל דבר שבעולם, והלך לו בכזאת קלות, ואני עוד נלחמתי על כל תו ותו ככה בפרפורי התחלה. אבל עוד לא הייתה רומנטיקה בשלב הזה. המפגש המאוחר קרה באקדמיה, שכבר אסטרית בת 18. ואני כבר בן 20 וכמה, ואנחנו לומדים שנינו באקדמיה למוזיקה בתל אביב, ושם על הגשר בכניסה לאקדמיה... אני באתי לבחינת כניסה, ועוד העזתי להגיע עם מיני קצר-צר. כן. והוא יצא כמעט עם הדיפלומה כבר גמור. כן, היינו בשלב הזה. וזהו, ההכירות התחדשה, ומאז אנחנו ביחד. הניסויים מאוד מוקדמים, אסטרית התחתנה, לא עלינו, אסור להגיד שהיא בת 20, שזה היום מאוד לא מקובל. שאלה מתבקשת, האם... קריירות גם מתנגשות, אתם ממש, שניכם עוסקים במוזיקה, איך זה מסתדר? א', אין התנגשויות לחלוטין, כי יתמזל מזלנו שאנחנו לא בדיוק על אותה נישה יושבים. זאת אומרת, אני לא פסנתרן קונצרטים, אני לא מתחרה בה באיך לנגן מוצרט יותר טוב. אז כשזה מגיע למוצרט, אסטרית היא המומחית. כשמגיע לנגן איזה בוסנובה, או ללוות איזה שיר ישראלי, אז אני הוא המומחה. קצת על
האינטראקציה ביניכם? אתם מבקרים זה את זו? איך זה עובד? אתה יודע, כל הפסיכולוגים אומרים שאתה בסוף מתחתן עם מי שאתה רוצה להיות כמוהו. באתי מהערצה היסטרית, ואז גיליתי דבר מדהים, שאנחנו מסוגלים לעבוד ביחד. לא חשבתי. במקרה גיליתי שאנחנו עובדים ביחד ואנחנו עובדים טוב. זאת אומרת, אני לא נעלבת ממנו כי אני נורא מלאת הערכה, וגם הוא איכשהו לא נפגע ממני, גם אם אני אומרת, לפעמים אני אומרת דברים חמורים. והיום לא יעלה על דעתי לעשות משהו בלי קודם כל לשאול אותו ולדעת שאני מדברת עם בן אדם שאוהב אותי. משהו על הזמן החופשי שלכם, הפנאי. אתם רומנטיים? גנים שופן ולא רומנטיים? כן. כן, אבל אנחנו עדיין מהדור שמסעדה טובה לא עושה לנו את זה. שצריך איזה תוכן. משהו שאפשר עוד לדבר בעקבותיו. עברת 30 כבר סיבה בשיער, השיחות נצמדות לשחיקה בשכר, הרחק נזרקים חלומות מי שכבר, פסק זמן לוקחים רק בנחר. שיר, את גם חוטאת בכתיבה, נכון? כתבתי עלינו עליו. איך ששנינו רצים אחרי תלוש המשכורת שאף פעם לא מגיע משום מה. תקראי לנו כמה. רץ, רץ, רץ בתוך העיר. עמולת חשבונות, חשבונות ותיקי מוסדות, ותמיד מלחמות על כיסאות ומשרות. חברים מתרחקים וצלילים נשנקים. ושכחנו שהיינו פעם כחולמים. גם מיתרים נשמעים כבר אחרת. אין רגע לשיר, העיר מחושמלת. העיר מחושמלת, ובין הקצבים, התופים המחולות. אתה עדיין רץ ומחפש כאן מנגינות? ומחפש כאן מנגינות. אחד הפרויקטים המוזיקליים, מחקריים שטיפלת בהם, זה התקווה, ההמנון הלאומי שלנו. מה את מגלה? שאני שטרחתי לדעת הכל על מוצרט ועל בטהובן ועל ברמס, לא יודעת שום דבר על ההמנון הלאומי שלי וגם לא עניין אותי לדעת. ואז גיליתי ששום דבר משלוש החתימות מאחורי ההמנון הזה לא נכון. אנחנו למדנו שהמילים הם של אימבר, לא נכון. חמש שורות של אימבר, שלוש של מתמון כהן. אנחנו למדנו שהלחן עממי, העם גאון, פתאום קם העם בבוקר והמציא המנון. אז מה זה בדיוק עממי? אז חשבתי תמיד שזה סמטנה, אבל אז גיליתי שסמטנה בעצמה הוא אמר, המנגינה לא שלי. זאת מנגינה עממית נודדת במזרח אירופה, אני לקחתי אותה בכוונה כדי שאפשר יהיה להזדהות איתה. נו, אם הוא אמר בעצמו, אז מה אני מלמדת את כולם? ואז התחלתי ללכת עוד אחורה ולחפש מאיפה המנגינה. זה מ-1380 לספירה, זה הולך ככה. לך לשלום גשם ובוא בשלום טל, כי רב לאושיע ומוריד הטל. המנגינה הזאת גורשה עם היהודים בספרד והלכה לכל הפזורות. אז מצאתי את התווים בבית כנסת באמסטרדם, מצאתי אותה באיטליה בבית כנסת, מצאתי בצרפת בבית הכנסת בבורדו, מצאתי תווים, אז עוד יותר טוב. אבל זה פותר רק חצי אחד. ומה עם זה? זה לא נמצא כאן. מאיפה זה? משיר עם רומני, שאימבר בעצמו הכיר, כי הוא השתמש בו כשהוא לימד את עוד לא עבדה תקוותנו, לעולים בראשון לציון. ונתן להם את המילים, והדרך הכי טובה ללמד מילים זה מנגינה. ואז הם התחילו להשתגע שם עם נפש יהודי הומייה. במקום הומייה הם התחילו לצחוק ולהגיד מיהו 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 מיהו. ואז לא היה לו ברירה אלא לתת להם סימן שהומייה זה כמו הויסיה, שזה דיו לסוסה, רק במקום מם יש סמך. וזה הביא אותם להיזכר בגעגועים, בשיר עגלונים מרומניה, שהולך ככה. שאליקטריצ'י תתה צ'פרה תסיבה בור אם קנו ערהו אפלטה מרג'או תואטה פרסור קאצ' בטרייני אלה ומוי ישמינה וקרו קופוי אויסיה אויסיה נפש יהודי יומיה. חשבתי לעצמי, וואו, רק זה אנחנו צריכים לגנוב את התקווה מהרומנים. אסטרית, יש לך חמישה פסנתרים בבית הזה. מי מנגן? מי לא מנגן? קודם כל, את הפסנתר הזה הבאתי מבית הוריי,
והוא הביא את הפסנתר שלו, מהבית שלו, כבר אנחנו שניים. יש לנו שלושה ילדים. הבן הבכור הוא איתמר זורמן, והוא כנר, הוא זכה לאחרונה בפרס ראשון בתחרות צ'ייקובסקי, אז הוא מסתובב בעולם חמוש בכינור, אבל הוא מנגן גם פסנתר, אז יש לו את הפסנתר שלו. אחרי זה הגיע רעות זורמן, שתמיד אמרה שהיא סונט קלאסית, וזה משעמם אותה, אז היא הלכה יותר לכיוונים של רוק ופופ וג'אז, אבל גם היא צריכה פסנתר כדי למצוא את האקורדים לשירים שלה, אז גם לה יש פסנתר. ושלישית הגיעה אלמה זורמן, שהיא היום בת 20 והשתחררה מהצבא, והיא דווקא רוצה להיות פסנתרנית קלאסית, אמא שלה לא מפחידה אותה. אתם מאושרים מזה שהם הלכו לכיוון הזה? מה שאנחנו נורא נורא פחדנו, שיהיה לנו סינדרום המוזיקאים, חברים שלנו למיניהם, שהילדים שונאים מוזיקה, כי המוזיקה הזה זה מה שהרחיק את ההורים שלהם מהם. אבל הרעיון היה, קודם כל, ללמד אותם לא לפחד מזה ולאהוב את זה. ואז אם הם רוצים להפוך את זה למקצוע, אנחנו ההורים הראשונים שכל הזמן אמרו, זה מקצוע מאוד מאוד קשה, והוא לא מפסיק לאתגר אותך כל החיים, והרבה פעמים אתה מרגיש בגיל מאוד מופלא, כאילו היום התחלת. אתם מוכנים לזה, כסף הרבה לא תראו. אם אתם מוכנים לזה, בבקשה. אז אם אנחנו מדברים על כסף ועל ביזנס, את היום עסק משגשג, נכון? אפילו זכית באיזה פרס פעם. כן, פרס כלכלה. כלכלה, כן. זה מוסף כלכלה. מה אני אגיד לך? זה נורא נורא מצחיק. אם ההורים שלי היו יודעים על זה, הם היו מתפוצצים מצחוק, הם היו מתים מפחד מהאסטרונאוטיות הזאת שלי. היה לי נורא את המוטיבציה הזאת לעשות את זה בעשר אצבעות. לעשות את זה לבד. לא לבקש תמיכה ממשרד החינוך, ולא חסויות ולא תרומות, שום דבר. להוכיח שאם זה מספיק טוב, הקהל יקנה כרטיסים ויבוא בעצמו. איש לא מאמרגן אותי, ואיש לא שודד אותי לאור היום, ואני לא אומרת לאף אחד תודה רבה. אני עובדת קשה, הכל הולך אליי. זהו. מוזיקה. אהבה. זו המילה הראשונה שעולה לי. קומפוזיטור? בטהובן. למה בטהובן? אני נורא אוהבת אותו כי אין לו את האלגנטיות של מוצרט, ואין לו את הפולניות של שופן, והוא אומר מה שיושב לו בבטן, והוא המלחין היחיד שאני אוהבת לשמוע אותו כועס. אגיד הדבר הזה. הזה. היכולת להפוך כעס למשהו שנותן לך כוח ולא סתם מוריד אותך ולהעצים את זה ולהכפיל את זה פי 3 ופי 4 ופי 9 וגם האומץ לחתוך ולשתוק. פרגון. משפחה. ומאחר שלא זכיתי לזה מהקולגים אף פעם, אז הילדים למדו שיש למישהו קונצרט, לאחד מחמישתנו, כולם באים, לא משנה מה הם עושים. הם צריכים למצוא סיבה טובה לא לבוא. הם חייבים להיות שם פשוט כדי לתמוך. אבא ואמא. חבל שהם לא פה. חסרים. מה ההחמצה הכי גדולה שלך? שאם היה לי עוד קצת זמן, הייתי רוצה לשיר. לא לשיר ככה כמו שאני שרה, ממש לעמוד ולשיר. לפעמים זה כל כך בא לי, כי אני זוכרת את עצמי בשבט הצופים. אני זוכרת את עצמי יושבת שם עם הגיטרה, ילדה לא מקובלת, לא חתיכה, שמנמונת, לא מרכז החיים החברתיים. לוקחת גיטרה ושרה, החייל שלי חזר, וכולם באים. משהו מזה בכל שנות האקדמיה שלי, משהו מזה נמחק. פתאום כדי לשיר צריך להיות זמר מקצועי, ועבדתי במטרופוליטן אופרה, אני יודעת איך צריך לצלצל קול. וכל פעם שאני פותחת הפה, אני קצת מתביישת, שלא עבדתי על זה. לא הספקתי. אז אולי. אולי רעות, הבת שלי, תעשה את זה.
אסטרית בלצן היא? אוי. אוהבת מוזיקה, שהיא גם פסנתרנית וגם מספרת סיפורים, וגם אוהבת נורא את הארץ הזאת, וכועסת על זה שהורסים לה את המדינה הזאת כל יום בעיתון. ולכן היא ממציאה לעצמה סיפורים של תקווה ושל אהבה, כדי להראות שכן, יש לנו יופי של מדינה.